י"ד. היום הזה זה יום שנקבע כל שנה, שזוכרים את כל החללים, את כל אלה שנהרגו במלחמות, והשנה, השנה זה באופן מיוחד מאז שמחת תורה, שיש למעלה מ-700 צדיקים, קדושים וטהורים, השם ייקום דמם. היום הזה אנחנו גם נקדיש את הלימוד משניות, שזה נשמה לזכרם, השם ייקום דמם. כתוב בגמרא בשתי מקומות, גם במסכת פסחים וגם במסכת בבא בתרא, שרב יוסף, הבן של רב שוע בן לוי, עלה לשמיים. משהו היה לו, יכול להיות שהיה לו איזה מוות קליני, הוא עלה לשמיים, ואחרי זה הוא ירד. שאלו אותו, מה לימדו אותך בשמיים? אמר רב יוסף בגמרא, לימדו אותי שהרוגי מלכות, אלה שמוסרים את נפשם, שום בריאה בגן עדן לא יכולה לעמוד במחיצתם. כל כך קדושים וטהורים. אז זה זכות בשבילנו. המשנה היום שנלמד זה הלל ושמאי קיבלו מהם. הם קיבלו משמיה ואבטליון.